פניני חזרה פרגו, מנסה לעבור, לא יכול, עכשיו לוקח את יול, מוציא אותו לפניני, ניסיון משלוש והכדור שלו נכנס, גיא פניני עם האצבע למעלה, עוד החטאה אחת והכדור בידיים של ג'רמי פרגו. עם דיו פישר על המגרש, ריאל כבר מובילה בעשר. הנדריקס עומד להיכנס אצל דיוויד בלאט, והוא פרגו. חופשי לשלוש והכדור שלו נכנס, ג'רמי פרגו. בסופו של דבר יש שלושה שחקנים במכבי. ניסיון עכשיו לחדור פנימה. כדור הזה בידיים של ג'רמי פרגו, מכבי ממהרת, איצון ברחוק. פרגו ינסה ללכת עם זה עד הסוף. מוציא לבלור והסימון שם לעבירה. הרבה חולשות, יש לו עכשיו את יתרון גובה של איצון, יש לו יתרון מסה של סופו. דיוויד רוצה עכשיו לרוץ ולפתוח פעם. ופרגו מוציא עבירה מטאקר. איצון. שמונה לזרוק, פרגו, שש שניות על השעון, פרגו ייקח את זה לבד, מכניס את איצון עכשיו שעושה את התנועה, יופי של כדור של ג'רמי פרגו שם, לצ'אק איצון שהגיע מה... 2.5 דקות אחרונות של מחצית ראשונה, 4 לישון ההתקפה, פרגו, 3 שניות, מכניס אותו עכשיו, איזה כדור של ג'רמי פרגו לריצ'רד הנדריקס. מול יול. פרגו מחליט ללכת, סופו מקבל אותו, מסיק את השתיים וגם עבירה, טומיץ' עושה אותה. פרגו עושה דבר יפה. שתיים לסופו. הנדריקס. פרגו. הנדריקס נע שם מתחת לסל, זהו פרגו עכשיו. עובר את יול כדי לחתור, איזה סל ענק! ג'רמי פרגו מרים כאן את האולם. איזה סל גדול. אני בטוח שבהפסקה דיוויד דיבר עם פרגו על ההזדמנות ששיטת השמירה הזו של ריאל נותנת לו. משאיר אותו להנדריקס. פרגו. מול פיג'וני, 4 שניות לזרוק. פרגו עובר אותו כדי להיכנס גם לזה. ג'רמי פרגו לוקח את הקבוצה על הגב. 53-47, 26 שניות אחרונות. יהיה זמן לעוד כדור אחד של ריאל מדריד. פרגו. שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות. שמונה לזרוק, פרגו בקש שיפתחו לו כדי לחדור, חודר ושם את השתיים. הקצב הוא קצב של מכבי עכשיו. פרגו בלו חוסם לו, עדיין פרגו רוצה שלשה לבד וקולע. וואו, מכבי משחק עם הרבה מאוד. 71-53, יאללה הביתה, יאללה הביתה, שר הקהל של מכבי, וממשיכים ללכת הביתה. אנשים שלובשים כאן לבן לידינו, פנינים, עוד מסמר. פרגו שולט, עושה פה מה שהוא רוצה.